רוב התקשורת כיום, צריך להגיד, זה מדברת על כך שצריך עסקה עכשיו. זה מה שאנחנו שומעים בכל האולפנים, למעט האולפן של עכשיו 14. אותם אנשים שביקרו את ראש הממשלה על עסקת שליט ואמרו שהיא עסקה מופקרת, שהייתה עסקה מופקרת, ששילמנו עליה מחיר כבד ב-7 לאוקטובר, הם אותם אנשים שכרגע קוראים לעסקת קנייה, עסקה שיכולה פשוט לגמור את מדינת ישראל ולגרום לעוד ועוד חטיפות ולדרבן את חמאס לפעול באותה צורה שראינו ב-7 באוקטובר. זה אותם אנשים שפועלים בצורה מקבילה, למרות הביקורת, שמעזו לבקר על עסקת שליט.